נציב יום להצלחת ההרצאה באילת הלילה בעזרת השם יתברך וקידוש שמו יתברך בעולם. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. ידוע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא לצורך עצמו, שהרי הוא שלם בכל השלמויות, אלא העיקר תכלית הבריאה להטיב לנבראים. שכן הקדוש ברוך הוא שורש הטוב, ודרך הטוב הוא להטיב עם זולתו. לכן ברא את הברואים להטיב להם. ומכיוון שכך, קבע הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, שרק על ידי קיום המצוות, הוא מטיב ונותן שכר לברואיו, שלא יהיו בבחינת אוכלים נהמה דחיסופה, לא אוכלים לחם חינם. ואילו על ידי העבירות, הוא נותן עונש לברואיו, כדי להרתיע, לעורר אותם, שיעשו את המצוות. ומה שנתן הקדוש ברוך הוא את התורה לישראל, הוא רק לזכות את הרבים. אז הקדוש ברוך הוא גדול מזכה הרבים. כמו שמצינו בגמרא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אז מי שרוצה לזכות את ישראל, מרבה להם תורה ומצוות, לא ממעיט, לא מקל, לא כוחד היתר עדיף. זה לא רוצה לזכות את ישראל. אם כך, אנו חייבים לנצל כל רגע ורגע לקיום התורה והמצוות, שהרי ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. וזה כצל עובר. ידוע שבמתים חופשי, אחרי הפטירה אי אפשר לקיים שום מצווה, ויש צער גדול לנשמה, שהיא בזבזה את רוב זמנה בהבלי העולם. כדי לחזק את העניין, נתבונן במה שאמרו חכמים לגבי הצער של הנשמה לאחר פטירת האדם. כתוב בגמרא בשבת קוף נון בית. כל 12 חודש גופו קיים בקבר ונשמתו עולה ויורדת. לאחר 12 חודש בטל הגוף, נשמתו עולה ושוב אינה יורדת. רואים מן הגמרא שכל 12 החודשים אחרי פטירתו של אדם, הנשמה יורדת, מנסה לחזור ולהיכנס לגוף. אך רואה שאינה מצליחה, עולה למעלה לשמיים. אחר כך יורדת עוד פעם, מנסה שוב להיכנס לגוף. וכך במשך 12 חודשים. עד שהגוף נרכב ומתבטל, והנשמה מבינה ששוב לא תצליח ואין טעם להיכנס לתוך הגוף, ועולה לשמיים במקום נוחתה ושוב אינה יורדת. דרך משל, יש אדם שהיה גר באיזה בית שהיה חשוב לו מאוד, סילקו אותו מהבית וכל פעם היה חוזר רק להסתכל, מאמין, אולי יהיה איזה נס ויכנס עוד פעם לבית ויחזירו לו את זה וזה. הוא לא יכול להתנתק מהבית, כל פעם בא לסביבה, יושב על הספסל, מסתכל עוד פעם על הבית וזה, אבל רואה אנשים, נכנסים, יוצאים בו, חוזר בחזרה, אחרי כמה ימים בא עוד פעם, מסתכל על הבית, לא יכול, מתגעגע על הבית, רוצה להיכנס לבית, אבל אין, זהו, לקחו לך את הבית, עקלו את הבית, נגמר, אין בית, שלום. יש לתמוע על כך הפלא ופלא. הלא אמרו חכמים, זכרון לך במשנה באבות, על כורחך אתה נוצר, על כורחך אתה נולד. רש"י מפרש על כורחך אתה נוצר, שבא מלאך הממונה על ההיריון אצל הפרגוד, איפה שכל הנשמות חקוקין, ואומר לנשמה, לכי ביתי עמי ויכנסי במעיים של אישה פלונית. והנשמה אומרת, איך אני אלך במקום תינופת ואני אניח מקום טהרה כזה? מיד בא מלאך ונוטלה בעל כורחה ומכניסה למעי האישה. ועל כורחך אתה נולד.
בשעה שהגיע הזמן שהעובר צריך לצאת ממעי אמו, הוא לא רוצה לצאת משם. למה? בפנים הוא צופה מסוף העולם ועד סופו, מלאך מלמדות התורה, ומיד מוציאים אותו בעל כורחו משם, בגלל זה הוא בוכה, אם כך, מכיוון שכל כך קשה לנשמה לרדת לעולם הזה, מדוע לאחר הפטירה היא יורדת ומנסה שנה שלמה לחזור להיכנס לתוך אותו גוף חומרי? ומה עוד שאמרו לנו חכמים, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה, אז למה היא מתעקשת ומנסה לחזור לגוף 12 חודש? התשובה לכך נמצאת בתחילת המשנה שהבאנו. יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. כי בעולם הבא במתים חופשי. אין אפשרות לעשות מצוות, אין אפשרות ללמוד תורה. רק כשהנשמה היא בתוך הגוף היא יכולה לעשות זאת. לכן, אמת, לפני הולדת, הנשמה לא רוצה לרדת תוך הגוף לעולם הזה. למה? כי היא לא יודעת את ערך קיום המצוות והמעשים הטובים בעולם הזה. היא נמצאת באורות העליונים. מה לה ולעולם השפל הזה? חומוס וטחינה ופיתות, מה היא צריכה את זה בכלל? כי היא לא יודעת מה הערך של מה שאפשר להשיג פה, לעבוד את הבורא. אתם יודעים מה זה זכות? הרי משה רבנו לא רוצה לצאת מפה. ואם הוא יוצא, לאן הוא הולך? ליד הכיסא של הקדוש ברוך הוא כביכול. הכי קרוב לבורא יתברך. אחרי השכר הגדול, נתינת התורה לדורות, לכל העולם. אז מה, מה, מה? יאללה, קדימה, תשים. לא רוצה. מוכן להישאר כמו ציפור, כמו עגל. העיקר שיהיה לי איזה משהו שאני עושה לכבוד השם, יתברך. אולם אחר פטירת האדם, כשהנשמה עולה למעלה, לעולם הנשמות, ואז מתגלה לגודל וערך כל מצווה ומצווה, ואיך מכל אות, מכל מילה של תורה ותפילה נבראים עולמות שלמים, אז היא יורדת שוב ומנסה להיכנס תוך הגוף, כדי שתוכל לקיים עוד מצווה כלשהי, ולתקן את אשר פגמה. כידוע מהסיפור על הגאון מבינה שלפני פטירתו אחז את 4 ציציותיו, ובכה בדמעות שליש, ושאלו התלמידים, רבנו, על מה אתה בוכה? השיב להם, בעולם הזה, כשהנשמה עדיין בתוך הגוף, יכול אדם בעד כמה פרוטות לקיים מצווה ציצית, ואין לנו מושג על גודל השכר של מצווה אחת. בזכות מצווה ציצית זוכים לראות פני שכינה כשיוצאים. איך שיוצאת הנשמה זוכה לראות פני שכינה. שנאמר, וראיתם אותו, לא ראיתם אותם את הציציות, וראיתם אותו. ואילו לאחר פטירתו, אפילו בעד כל הון שבעולם, אדם לא יכול לקיים שום מצווה. השרב של מי שאחרי פטירתו הניח מצוות שפועלות בעבורו. השרב של מי שהניח בנים שמזכים אותו. השרב של מי שתורחים בעבורו לעשות בשביל העלותו בעולם העליון, עילוי נשמה. אבל זה כבר תלוי בחסדי אחרים. כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן, הנר ביד שלך, תקן, אל תחכה ואל תסמוך. מעתה התבהר היטב, הנשמה עולה ויורדת במשך שנה שלמה להיכנס חזרה לתוך הגוף, כי האמת, לפני הלידה לא רצתה לרדת לגוף, כי היא לא מכירה בערך הגדול של קיום תורה ומצוות בעולם הזה. אחרי הפטירה, כשהיא עולה כבר לעולם הנשמות,
שם היא רואה מה גודל כל מצווה קטנה מה מקבלים עליה עולמות. ושם היא לא יכולה לגלות, שם היא לא יכולה לקיים שום מצווה. ואז היא מגלה את מה שאמרנו, יפה שעה אחת בתשובה. ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. לכן, יורדת ומנסה להיכנס לתוך הגוף, בתקווה שתוכל לקיים עוד איזה מצווה, לתקן מה שפגמה בעולם הזה אך לשב, את הנעשה אין להשיב. בודדים אלה שהצליחו לקום עוד פעם בחזרה. קרו מקרים, היו אנשים שהכניסו אותם אפילו למקרר, והוציאו וחזרו. היו כאלה שדפקו בארון, לא רק יהודים. מקרים. איך זה? אלה לחצו יותר מדי כנראה. נו, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להבין את ערך הזמן בעולם הזה, כדי שנוכל לנצל כל רגע ורגע ולעסוק בכל עת בתורה, במצוות מעשים טובים וגם בהירור. גם כשאדם הולך בדרך, גם כשהוא נוסע, מהרר בדברי תורה, או שם ברקע הרצאה, העיקר כל הזמן תפוס בשרעפיו, בענייני רוחניות, אשריו, כל רגע משתלם לנצח, כל רגע משתלם לנצח. בעזרת השם, אמן. רבי חנניה בן גשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח ירבות ועוצמות. שנה אמור אדוני אפס למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר.